זהו, שבוע לפני פתיחת העונה הרשמית של ליגת העל. אנחנו חצי גמר גביע הטוטו. בני סכנין מעולם לא זכתה בגביע הזה. היא פעמיים הייתה בגמר, פעמיים היא הפסידה. פעם האחרונה הייתה לפני שנתיים מול מכבי תל אביב, שמצידה היא שיאנית הזכיות של גביע הטוטו 7 פעמים. היא זכתה להניף את הגביע. יצאנו לדרך, סכנין מול מכבי תל אביב. קרן נוספת לזכות מכבי תל אביב, שוב זהו קניקובסקי, אגן עודף, ודור פרץ מחטיא ממטר, אבל אני חושב שגם עכשיו היה נבדל. יש הרמת דגל. התקפה טובה. אגן לוקח את הכדור הזה של דוד זאדה, זה היה מסוכן מאוד. חוגי מנסה להגיע. הכדור יישאר של סכנין. פרץ מחליק את זה לדוד זאדה. הנה המסירה, אף אחד לא שומר את קניקובסקי. שוב פרץ, 1-0 למכבי תל אביב. עם עזרה קטנה מההגנה של סכנין, דור פרץ מעלה בצדק את מכבי תל אביב ליתרון. הגול הזה היה באוויר. חוגי את זה לשלטה, אתה מעביר את זה טוב לשקר.